ערב טוב. אדוני ראש העיר, משפחות, השם עליכם תחיו. כולנו מרגישים בימים האלה שאנחנו קצת רחוקים, פיזית, מאוד, אבל מאוד קרובים, קרובים נפשית. מאוד מחוברים, מאוד אוהבים, הלב ממש מתרחב לכל חדריו, לאהוב, לאהוב, להרגיש, להיות ביחד. השנה יש לנו דבר חדש לומר. השנה, עם כל האירועים של המגפה ושל הקורונה, צה"ל, חיילי צה"ל, התגייסו ומתגייסים להציל חיים. כי זה העיקר. זה עיקר תפקידם. צה"ל הוא צבא של חיים. הבנים שלנו נלחמים למען החיים. גם אם חלילה הם מפציצים והורגים ומשתמשים בכלי הנשק שבידיים שלהם, זה בגלל, לא בגלל שהם תאבי דמים. זה בגלל שהם אוהבי חיים. וחלק מאהבת החיים זה להחריט את הרוע מן העולם. השנה זה יתברר. השנה כל הכישרונות של הבנים שלנו מרוכזים בלעזור, בלחלק מזון, בלהמציא מכונת הנשמה, בלסייע, כן. והגם שאויבינו ממשיכים להעליל עלינו עלילות, זאת המלחמה שלהם עכשיו. שאנחנו כאילו אלה שמפיצים את המחלות, אנחנו כבר מכירים את העלילות האלה, לא חדשות לנו. זאת דרך המלחמה שלהם. אנחנו לא נשיב להם באותה מטבע. אנחנו נמשיך להפיץ את האור. אנחנו נמשיך להפיץ חיים. אנחנו נמשיך להפיץ אהבה. אנחנו נמשיך להפיץ רפואה. אנחנו נלך בשליחות של אבותינו הקדושים. ונאמר לכולם שגם כשאנחנו נלחמים, אנחנו נלחמים למען החיים. בדמייך חיי. בדמייך חיי. בערב הזה אנחנו כולנו, כל עם ישראל, לדורותיו, מצדיע, אוהב, מחבק, אומר את שירת הנשמה שלו לכל אותם משפחות שהקריבו את היקר להם מכל, את הילדים שלהם, את הבעלים, שהקריבו את הדבר שאין למעלה ממנו, למען עם ישראל. דעו לכם, אנחנו תמיד, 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 תמיד נאהב, תמיד נוקיר לכם חסד, אהבה, טובה, כל מה שיש. השם עמכם. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים.